היורבדה היא תורה שלמה. היא כוללת הרבה דברים בתוכה, ואנחנו דרך אגב מאוד שמחים לכל אחד שבא ללמוד היורבדה. אבל המערביים שהגיעו להודו והתנסו בתורה, מאוד אהבו את החלק של העיסוי. מאוד מאוד. עד כדי כך שהם החליטו לקחת אותו, לבודד אותו ולהפוך אותו למשהו שלהם. משהו שאפשר לעשות אותו בכל ספה או בכל קליניקה. זה נקרא היורבדה ספה. היורבדה ספה, אנשים חושבים שמדובר או בלשפוך הרבה מאוד שמן סומסום, שזה לקוח דרך אגב מהיורבדה המקורית, לשפוך הרבה שמן סומסום ולהשית את הידיים בצורה זו או אחרת, מקצועית יותר או מקצועית פחות על הקליינט. זה מאוד נעים דרך אגב, אבל לא בזה מדובר. מדובר בעיסוי מדיטטיבי, קצבי, קבוע, עם תנועות מונוטוניות חשובות ביותר שכדאי ללמוד אותן. התוצאה היא נפלאה, הלקוח מאוד מאוד מאושר. למעשה, כל אחד יכול ללמוד היורבדה, אין צורך בידע מוקדם. אנחנו מלמדים היורבדה ספה בשני מפגשים של 4 שעות חווייתיים, כאשר אנחנו מטפלים וגם מרגישים את הטיפול על עצמנו. אתם מוזמנים.